לשנה הבאה בירושלים, בירושלים הבנויה. 2000 שנה נשמעת הקריאה הזו בכל בית יהודי. בתימן. באירופה. באתיופיה. כולם חלמו על ירושלים. לא, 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 לא. ירושלים עליה הם חלמו הייתה בסך הכל זה עיר ענייה, קטנה. בחלק מהתקופות אפילו נאסר על היהודים לגור בה. ולמרות זאת יהודים חלמו על הר הבית. הם חלמו על הכותל, אבל ממש לא על הכותל הזה. הכותל שהם חלמו עליו היה קצת קטן. ככה נראה היה הכותל פעם. רחוב קטן וצפוף. על המקום הזה חלמנו כל השנים. עד שלפני 200 שנה התחיל השינוי. בהתחלה היהודים באו בקבוצות קטנות עד שהגיע השכן מלמעלה. נו, ההוא מהמרפסת. היי, הרצל, איך הנוף שם למעלה, אה? הוא חלם על מדינה עם צבא, עם אומנים, אפילו על גנבים. עצור! ומאז התחילו להגיע לכאן בחמויות. עלייה שנייה. ירשווילי, זבתשווילי. עלייה שלישית. ארץ הקודש! עלייה רביעית! פפי! דאס איז דוך ארץ ישראל שלנו, פלסטינה! בנו יישובים! בנו קיבוצים! בנו ערים! ועיני היהודים מכל העולם היו נשואות לכאן. האם יתגשם החלום? וכלל אנושיים להוריש לעולם כולו את ספר הספרים. בהי באייר תשח"ח הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. חזק דוד הזה. אבל השמחה לא שלמה. ארץ ישראל הייתה קטנה ומצומקת. ירושלים העתיקה, מקום המקדש, נותר בידי זרים, וכמוה גם קבר רחל, מערת המכפלה, נתיבי האבות והאימהות. כל אותם מקומות עליהם הרגנו והתפללנו, נותרו מעבר לגבול, בלתי מושגים. מערים גבוהים צפינו בהם, אבל לבוא אליהם לא יכולנו. וכך המשכנו לקרוא לשנה הבאה בירושלים הבנויה, באמונה גדולה שיום יבוא ונזכה להגשמת החלום. בחודש אייר תשכ"ז, בדיוק לפני 50 שנה, פרצה מלחמת ששת הימים. כל צבאות ערב עמדו עלינו לכלותינו. בתחילה רצינו רק להרחיק את האויבים מעלינו. אולם ככל שנקפו הימים, חזרנו לחלום. כל אותם מקומות, אותם דמיינו ועליהם חלמנו, חזרו אליהם. שוב ניתן היה לראות ולהרגיש את נחלת אבותינו, ארץ התנ"ך והמשנה. חברון ובית לחם, שכם וסרדבה, גמלה ועזה, ומעל כולם, ירושלים. בכ"ח באייר נכנסה חטיבת הצנחנים בשערי העיר העתיקה. שום כוח שבעולם לא יכל לעמוד בפני דהרת הלוחמים לעבר הר הבית והכותל המערבי. הר הבית בידינו, קח תמיד, הר הבית בידינו.
הדק הראשון בכותל. שלי. ומאז זכינו ל-50 שנה של יצירה וסגסוג. יישובים הוקמו, בתים נבנו, וזקנים וזקנות יושבים ברחובות ירושלים, יהודה, שומרון והגולן, ונערים משחקים בהם. עלינו להמשיך ולעשות, לבנות, לנטוע, כי את המנגינה הזו, מנגינת הארץ כולה, מנגינת ירושלים בפרט, כבר אי אפשר לעצור.